כשאנחנו מתרגלים מדיטציה טרנסצנדנטלית, אנחנו עוברים מעבר לרעש, מעבר לגלים האלה שאנחנו חווים לפעמים ברמה המנטלית, וחווים רמות יותר ויותר שקטות של מודעות, עד שלפעמים אנחנו גם חווים מצב של תודעה טהורה, שקט לגמרי, רגיעה טוטלית. ובתקופה הראשונה של המדיטציה נראה לנו שזה בעצם המהות של ההתנסות הזאת, השקט הזה שאנחנו חווים במדיטציה. אבל בעצם השקט הזה הוא הרבה יותר מסתם רגיעה. בריג ודה, שזה בית חשוב של הספרות הוודית, יש פסוק שמרישי נהג לדבר עליו הרבה, שאומר שבאותה רמה של אקשרה, באותה רמה טרנסדנטלית, כל חוקי הטבע נמצאים, כל הדבות, כל אותם אימפולסים של אינטליגנציה יצירתית שמכוונים, שמארגנים, שמסדרים את כל הבריאה. מה שאנחנו עושים בטכניקות של הסידיס, אנחנו לומדים להחיות את הרמה הזאת. אנחנו לא רק חווים אותה כמו שאנחנו עושים במדיטציה, אנחנו לומדים איך להכניס לשם פעילות מסוימת, איך להחיות את האלמנטים האלה של חוקי הטבע שנמצאים בתוכנו. וברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו מתחילים לפתח בתוכנו כל מיני יכולות, כל מיני קשרים חדשים שלא הכרנו אותם. האינטואיציה שלנו מתפתחת, התיאום בין הגוף לרוח מתפתח. כשלמדתי את הסידיס, החוויה הראשונה שלי הייתה שהמדיטציה נהיית הרבה יותר עמוקה. פשוט הרגשתי שאני צולל הרבה יותר עמוק פנימה, כמעט בכל מדיטציה. בנוסף לכך, אם אני חושב כיום מה הסידיס עשו לי בחיים, התוכנית הזאת, אני הרגשתי שהאינטואיציה שלי גדלה. אני הרגשתי התרחבות ברמה של רגשות, של הלב. יש טכניקות מיוחדות שמפתחות את האיכויות האלו. אבל הדבר הכי חשוב והכי עוצמתי שקרה לי עם תרגול הטכניקות האלו, היה החוויה של עושר שחוויתי ברגע שתרגלתי את הטכניקה של התעופה היוגית, ובייחוד שמתרגלים את זה בקבוצה. קשה מאוד להעביר את החוויה הזאת, זה פשוט עושר שמציף את כולך. עושר שלא תלוי בדברים חיצוניים, אם אתה אוכל שוקולד, או שאתה מתאהב, או שאתה רואה סרט או דברים בסטייל הזה, שזה הכל טוב ויפה. אבל מין עושר פנימי כזה שמציף את כל הגוף, ואתה חווה אותו בצורה טוטלית, וכשזה קורה, אין פשוט דבר יותר פנטסטי מזה. וזאת החוויה יומיומית שיש לי כיום, כשאני מתרגל את הטכניקות האלה של הסידים ושל התעופה היוגית בקבוצה. ואני חושב שכל אחד שנהנה מהמדיטציה הטרנסצנדנטלית, חייב פשוט ללכת הצעד הזה. כי פשוט אנחנו נתחיל דרך הטכניקות האלה ליהנות יותר מהחיים ברמות שאנחנו בכלל לא חשבנו עליהן. אנחנו נתחיל לחוות עושר עליון, זה נקרא בספרות הוודית אננדה. עושר שלא תלוי בדברים חיצוניים, שפשוט קשה לתאר. אז ממליץ לכולכם כמה שיותר מהר להתחיל את הקורס הזה של הסידיס. You could think of doing the cities as meditation on steroids, exponential. It is astronomical, the difference between just meditating, and if you felt some effect by meditating, doing the cities is dramatically different. And what's nice about it is, if you think about the reasons you meditate, is to change your brain. The whole reason what we're trying to do to live is so that our brains are better. We could forget about the cosmic influences and the esoteric thoughts and even consciousness and just focus on simple brain dynamics. Who are you without your brain? Your memory, your thoughts, how you think, how you conceptualize, what you do with what you perceive. Becoming a siddha takes that to a much greater level. And so your brain is far better focused, far better abilities, exponentially, than even meditating. So it's taking that to a far greater level. So if you're meditating, become a siddha. Because that's where you'll find your power and your influence and your control to make a greater difference for yourself and your world around you. And your brain will be better and you'll be able to smile a whole lot more. אני לא האמנתי מבחינת השדרוג שזה הכניס בחיים שלי. כל האושר שלי, ה-well-being שלי, החושים שלי, ההחלטות שאני עושה בחיים, הכל הרבה יותר טוב. ואני פשוט עם כזה עושר שלא תיארתי לעצמי שאני אשיג כזה תחושה אי פעם בחיים שלי. ואחד השטחים המהותיים אצלי זה בעבודה, שאני אחות במקצוע. זה מקצוע מאוד קשה ומאוד מתוח.
עם המון המון סטרס, ואני פשוט עוברת את היום ברמה מאוד רגועה ומצליחה לעשות את העבודה על הצד הכי טוב, לוקחת החלטות תוך כדי עבודה, שאני פשוט מרגישה שאני עוברת את היום באופן רגוע ולא גומרת עם תחושה שכאילו תחושה לא טובה שהרבה פעמים היה קורה לי בעבר שפספסתי משהו. אז וגם בתקשורת וגם בתחושה שלי עם אנשים שהיו מעצבנים אותי קודם, אני היום אני מרגישה מין אהבה כזה לאנשים שגם לא חשתי ברמות כאלה כמו שחשתי בזמנו, והכל מועצם בעקבות הסידיס. אני מאוד מאושרת שעשיתי את זה. Hi, my name's Warren. I come from Cape Town in South Africa. I've actually come to Israel to do my TM Cities flying block. It's been a very enjoyable experience, a group of 12 of us that have done the cities. And I think the most important thing about the cities is that it's a very intensive practice, but a very, very pleasurable practice. And there are all sorts of qualities that come from the cities that are very, very powerful and very positive qualities that all automatically become part of who and part of what you are in life. So I've enjoyed myself tremendously, and I think for all of you that are doing TM as a practice, the most important thing to remember is that cities is like a strawberry and everyone wants a taste of what that tastes like. So enjoy it, and it does come highly recommended. And I finished my CD course 2.5 years ago, and it's also the best thing you can do for yourself for your entire life after finishing Transcendental Meditation course, and I highly recommend everyone to do this. Just as soon as you finish the CD course, you're just starting to experience such a great support of nature in every possible way, and your life becomes richer and richer and richer, and you are just becoming more and more satisfied in all possible fields of life. The support of nature is becoming greater, and you're just going on the flow, enjoying every single moment of life. טוב, אני בתרגל סידיס כבר הרבה מאוד שנים. בבית אני די מתרגל באופן די סדיר. ההרגשה שיש לי בזמן התרגול היא הרגשה של כיף, הרגשה של בליס, שזה בא בגלים, ואני מאוד נהנה בתרגול. אני גם מרגיש לאחר התרגול את התוצאות, מה שמדיטציה טרנסצנדנטלית נתנה לי כל השנים, אני מקבל אחרי תרגול הסידיס בצורה הרבה יותר חזקה ולמשך זמן יותר ארוך. הסבלנות שלי לסביבה, למשפחה, אני יותר סובלני. אני מרגיש גם השפעה חיובית במישור הבריאותי שלי. מאוד מומלץ. I've been meditating and doing the city program for many years now, and I find a real benefit. I'm a professor of economics, and I teach, which can be quite a stressful and demanding job. And at the end of the day, when I go home, it's always really good when I sit down, shut my eyes and meditate. It really finishes the day off well and sets me up with energy to do other things. I also find it's very good in relationships. My emotions are much more balanced, and it works in every way. I've come to a course in Israel to do the cities with about 50-60 people, and it's been really fantastic. It's my first time to visit Israel, and I've had some really good experiences here, and I've really enjoyed the course. So, you know, I'd really recommend that you think about becoming a siddha.
because it's like meditation with an extra dimension, if you like. It's more than twice as good as just meditating. It's really something very, very good. שלום, קוראים לי לילך שפי, ואני רציתי לספר לכם על ההתנסות שלי בתרגול של הסידיס, וגם להמליץ לכם על זה. את המדיטציה הטרנסצנדנטלית אני למדתי לפני 10 שנים, ואני מתרגלת כל יום. קצת אחרי למדתי את התוכנית הסידיס, שזה בעצם החלק ב', הדרך יותר להעמיק את התרגול, את המדיטציה, וכמובן שזה כרוך בלהשקיע קצת יותר זמן. אני יכולה להגיד לכם שכמו בכל דבר בחיים שיש חלק א' וחלק ב', אז בעצם הסידיס זה חלק ב'. זה משהו, זה תוכנית שנותנת בעצם את האפשרות להתקדם יותר ולהעמיק יותר. כשיש משהו טוב בחיים, אז אני יודעת שאני גם רוצה את החלק השני שלו ולא להסתפק רק בחלק הראשון. אני יכולה להגיד שאחרי 20 דקות, אחרי המדיטציה, זה לא מספיק לי. אני צריכה לשבת יותר זמן, וכמובן שברגע שנהנים מהמדיטציה, יש יותר זמן לשבת וליהנות יותר. אז אני כמובן ממליצה על זה לכל מי שמתרגל מדיטציה טרנסצנדנטלית, להמשיך עם התוכנית הסידיס וליהנות מתרגול עמוק ונפלא. Здравствуйте, товарищи медитирующие. Вопрос, обучаться, не обучаться ситхи или нет. Ну, скажу так, то, что мы получили от медитации, это только основа того, что мы можем получить вообще от этого знания. Когда вы обучаетесь ситхи, то внезапно обнаружится, что вам начинает поддержка. Вы не ждете автобуса, к примеру. Вам везет, не в лотерею, нет, в лотерею не везет, к сожалению, мне. Некоторым везет. Вы видите, что медитация совсем иная, более легкая, более глубокая. И жизнь становится как-то легче и организованнее. Ну вот это то, что я могу сказать о ТМ Ситхи. לכל המודטים אני רוצה לומר שמי שנגע בטרנסצנדנטלי, טכניקת הסידיס והתעופה היוגית הן פי אלף יותר עוצמתיות מהמדיטציה עצמה, הן מעמיקות את המדיטציה עצמה והן מוסיפות הרבה אושר לחיים, הרבה ריכוז, הרבה יצירתיות, זיכרון יותר טוב. אני יכול להגיד שבגילי, שאני בן למעלה מ-60, אני חש את הפער בין הגיל הביולוגי לגיל הכרונולוגי. אני הרבה יותר בריא יחסית לאנשים בגילי. אני יותר מפוקס יחסית לאנשים בגילי. אני זוכר דברים הרבה יותר מאנשים בגילי. בסך הכל זה עושה טוב וכדאי, מומלץ מאוד. אני רוצה לפנות לכל האנשים הטובים שלמדו מדיטציה בתקופה האחרונה או לפני זמן רב, ושוקלים או חוקרים בדעתם אם כדאי להם להמשיך וללמוד את טכניקת הסידיס של המדיטציה הטרנסצנדנטלית. בתור אדם שלמד את טכניקת המדיטציה ושנים לא מעטות עסק רק בטכניקה זו, ולאחר מכן החליט להמשיך וללמוד את תוכנית הסידיס, אני מבקש להגיד לכם שההבדל הוא ממש תהומי. כל הדברים הטובים שחוויתם בתרגול טכניקת המדיטציה, תחוו בצורה עוצמתית, חזקה, נעימה ומדהימה שבעתיים אם תלמדו את טכניקת הסידיס. אין בכלל להשוות את החוויה, את העוצמה ואת התועלת לגוף, לרוח ולכל רבדי החיים בין שתי הטכניקות. ולכן אין צורך להתלבט. פשוט תלכו ותלמדו את טכניקת הסידיס. כדאי, אתם תהנו מזה.